Shalom. Shalom, baby. Shalom, baby. Shalom, baby. מה צלם? הוא לא לעקוף אותי. אתה שכחת לשים לי את זה. לא, שכחתי, אני הולך לשים לך. לבי שגם זה לך. כל אחד. לבי שגם זה לך. איפה? כל אחד. תודה רבה. נכון, צד, נכון. איפה החוצה? בואו תעמדו לתמונה קבוצתית. בואו נפתח רגע לתמונה. תודה. קובי, את מנחת. שיהיה בהצלחה גדולה. תודה. איזה כבוד. כל הכבוד. תודה. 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 תעשו מקום לתמונה. קחו אחורה. כולם אחורה קצת. כולם אחורה. כולם, כולם. אליי, אליי. שערו לרמטכ"ל, שערו.